כל הזמן האבטר של הקהילה יעשה את העבודה שלו. כפה! למה? פעם שלישית? אידיוט. אף על פי שיכולות האוויר שלו טובות, יש עוד הרבה זמן עד שהוא יוכל להציל מישהו. אוקיי? אני אפילו לא אוהב אנשים שממלאים לוטו. זה כזה מטומטם בעיניי, שהכל תלוי במזל. כי המזל שלי הוא המזל הכי טוב שראיתי אי פעם. שלום גבירותיי ורבותיי. הבן של השכן חזר. אליקו עושה ילדה בשידור חי? מה? כאילו אני יודע שהוא עושה ילדה, אבל לא חשבתי שזה בשידור חי. אני יודע שהוא עושה לידה בשידור חי. את זה שהוא עשה את הילדה, אני לא ידעתי על זה. את הקטע הזה קחו, שימו בטיקטוק 100,000 צפיות, סמכו עליי. את זה אני לוקח לטיקטוק, זה קטע חזק.